עכשיו המטבעות הווירטואליים תופסים תאוצה, וכעת לראשונה עמליה דואק, בנק בישראל אוסר ללקוחותיו להשתמש בהם. כן, גדעון, עושה רושם שהבנקים בלחץ, מבחינתם בצדק, מבחינת הלקוחות קצת פחות. שים לב מה קרה ללקוח של בנק אוצר החייל. הוא קיבל את המכתב הבא מהבנק, שפשוט אומר לו שמטבעות וירטואליים הינם אנונימיים ואינם מפוקחים. הפעילות בהם היא בסיכון גבוה, לפיכך הוחלט בבנק שלא לאפשר פעילות מסוג זה. והמכתב הזה גם מסתיים באיום, אתה מתבקש לחדול מהפעילויות האלה, אם לא, פשוט יחסמו אותו מביצוע פעולות. אותו לקוח פרסם גם פוסטים בפייסבוק ואמר, סליחה, זה הכסף שלי, אתם לא תגידו לי מה לעשות איתו, אם אני רוצה לקנות איתו ביטקוין, זו זכותי המלאה. בסופו של דבר אומרים לנו, גם בבנק ישראל וגם בבנק אוצר החייל, שמבחינתם זה עניין של סיכונים, ואם לקוחות קונים ביטקוין, זה מסכן גם את הבנק, כי בסופו של דבר אולי הלקוח לא יחזיר כספים, או שהבנק עצמו יהיה חשוף לסיכונים, לכן מבחינתם זה לגיטימי לחלוטין. זה מה שאומרים לנו בתגובה בבנק אוצר החייל. מטבעות וירטואליים אינם הליך חוקי בישראל, ופעילותם אינה מוסדרת רגולטורית. כמו כן, מדובר בפעילות בעלת מתאם סיכון גבוה לשורה של סיכונים, כגון הלבנת הון ומימון טרור, לכן מדיניות הבנק אינה מאפשרת פעילות זו. אני חייבת להגיד לך שגורמים במערכת הבנקאית אומרים לי שהם עדיין לא מכירים הנחיה כזו, שמדובר בצעד תקדימי. יכול להיות שנראה בנקים נוספים מנסים לעצור את הביטקוין. כן. צריך לומר שאולי גם מסיבות אחרות, שאולי זה קצת מפחיד אותם שתהיה כאן איזושהי אלטרנטיבה למערכת הבנקאית. ודווקא לנו אולי זו בשורה חיובית, אתמול גם הבנק המרכזי בסין מפרסם הודעה דומה, לנו כנראה זה לא כל כך נורא, נהפוך הוא. תודה רבה, עמליה. תודה.